Prova dall'altra parte Risma, sbaglia, arriva schiacciata. מגיעה חסימה באזרה של סמית ובוקר נותן להם. אורן אהרוני השומר את זה גם בלוק של סמית נהדה ופעם שנייה. זה שני הולקינס יודע שהוא יכול ללכת. דרף גם אינו, גם סמית זורק את זה בפנים. פיקרול צ'נטרלי קון סמית. מורה בינה פרוטג'נדוסי, פוי, לסקי, הצ'אטה! עבור את צ'אצ'שווילי, שלושה עליו, אבל הוא מוצא שם בטצר, נותן את זה להנקינס! כדור הרעי, חזרים מאוד יותר גדולה! זאת השברות כמו גם לסטנלי שלטון עובר, אבל סמית שוב חוסר! וושינגטון, לסקי, הצ'אטה, תרפר סמית! אסתה וולטה, מה? וגם פונה למגרל ואומר לו, אף אחד... סמית את זה לסמית! סמית, סמית, מלכם, ידידי לסמית, ג'פרסון, אפיק. סטנלי נחסם על ידי מי? Il blocco e poi lo scarico su Andrew di Sean Booker e Zechassimano. Bartley in corsa, trovato Smith, bella palla. Oh, oh, mi stia arrivando le hot. Ulai Smith, sono qui per Kulam. Achla Smith. Ben Moshe Chotech. Ben Moshe Nechsam. חסימה שלישית של... ארלינגטון תוקף את סמית, ארלינגטון נחסם. ארוך ממנו זה בלוק של סמית נהדר ופעם שנייה סמית לא